תגידי, נרשת כבר השערות? אין שערות, אחותי, אני כל הזמן על ההכתרה. רגע, יש לי בכלל פרומו? יואו, הפרומו הזה, אני לא מאמינה. מה עושים? טוב, רגע, חכי, נשתה לנו. מה את אומרת על זה? קמתי על הבוקר, איחרתי לשיעור, חונה בחניות ולך שביעיסטית, זה אסור. לא סוגרת את השער, השומר צועק עליי מה נסגר, בחינה לי הפוך, נזרקת על פוך, כמה מתפללת בבית מדרש. לא נכנסת לשיעור ויש לי עוד חיסור מוצדק, מרוב כל החזרות כבר הלו"ז שלי נמחק. אין לי כסף כבר ממיקי ואין זמן לעבודה, וואלק איזה רבנית, חכו להכתרה. כמה זמן חיכיתי כבר לפרוש, בוחרת לי שירות פול סיירות, עוד רגע חופשייה מבגרויות, קראתי לתאיר המדריכה, היא קיבלה שכבה פתקה. הזמנתי אמא ואחות, איזה בסייבות, לא יהיו פה חברים אחי. הזמנו רק בנות, הזמנו רק בנות, רוקדת עם מיכלי, הזמנו רק בנות. עושה מה שבא לי, כדאי כבר נמאס לי, בדשא שבוזה לי, ומי שבא ברוך הבא. גאולה כוכבת, איך היא אוהבת, שוב היא לומדת, לימוד יומי של אלופה. בסטורי, מחזור כמונו יש רק בסרטים, אופס נפלה איזה צירוף מקרים, השביעיסטיות מתחננת לטרמפ לא אתן, חוק 2 כמה זמן חיכיתי כבר לפרוש, בוחרת לי שירות פול סיירות, עוד רגע חופשייה מבגרויות, קראתי לתאיר המדריכה, היא קיבלה שכבה פתקה. הזמנתי אמא ואחות, איזה בסלפות, לא יהיו פה חברים אחי. הזמנו רק בנות, הזמנו רק בנות, רוקדת עם מיכלי, הזמנו רק בנות. וואי, רק בנות! הכתרת השפעה